זו הייתה תקופת שלום ושמחה גדולה בממלכת האריות. אבל היא לא תשרוד עוד הרבה זמן. שם נמצא את כבישי הדינוזאורים, שעוצמה כשלהם העולם עוד לא רע. דינוזאורים? וואו, חתיכת פוינט, יש לך שם. לך מכאן מפלצות? רק ככה נוכל להגיע אל מאסטר הצללים ולעצור אותו. בחזרה לתקופת הדינוזאורים. השאגה, התקיפה והמעוף העוצמתיים. הם סוגרים עלינו, מקס! מוכן, ספייק? לא! עוצמת האריות! אנחנו על הכוונת, מקס! מסע חזרה בזמן חדש. בקולם של דקלה הדר. אני רוצה שכל אריה יחיה בסבל. יורם יוספסבר. עכשיו תרגיש את עוצמת כבישי הדינוזאורים. ותומר גלר. הנה אני כאן! עוצמת האריות! הרפתקאות מקס והדינוזאורים. בשבועות בקולנוע.